נופל היום על צהל עוד אסון כבד בשטח שהפך לטריטוריה של טרור. האם יש מישהו למטה? שער הברזל נקרע ממקומו, שעה שהטנדר עמוס ב-500 קילוגרמים חומר נפץ פרץ לחצר. קדימה, אחורנית. כולם אחורנית. כבר חלפו 12 שעות מאז הפיגוע, ומתנהל כאן מרוץ קשה נגד הזמן. אתה יודע מה אני זוכר הכי הרבה? את הריח. זה ריח של מוות. אני בסדר! בצור! אני בתחושה קשה מעלמת ראיות. אסון צור השני. ב-4 בנובמבר 1983, קרה שנה בדיוק אחרי אסון צור הראשון. מעט אחרי השעה 7 הבוקר החל בניין הממשל להתפוצץ ולקרוס תחתיו. עד עתה הועלו השערות שונות, ביניהן להתפוצצות בלוני גז. בגרסה שלא הומתה כלל, מכונית תופת כשבתוכה נסע מחבל מתאבד. באסון הראשון, בנובמבר 1982, נהרגו 76 מלוחמנו בפיצוץ בבסיס שבק ומגב שהוקם סמוך לצור. הגרסה הרשמית, גם היום, אחרי 40 שנה, היא פיצוץ אקראי של בלון גז. ובכן עכשיו, אחרי שמספר הנפגעים כבר ידוע, ניתן לומר שאלה הן תמונות מן האסון הכבד ביותר שאירע אי פעם בצהל. באסון השני, שנה אחר כך, מכונית תופת נהוגה בידי מחבל מתאבד, דהרה לתוך אותו בסיס שהוקם מחדש בקרבת מקום והתפוצצה. 59 נהרגו. האירוע נחשב פיגוע ההתאבדות הראשון. שוב, כמו באסון ההוא, נוברים עשרות חיילים ואנשי משמר הגבול בערימות האפר והבטון, שם נמצאים חבריהם. עד היום, משום מה, מעטים קשרו בין שני האירועים. המסקנה הייתה שאין קשר. אבל היום, בבחינה מחודשת של עדויות ותחקירי שני האירועים, ומידע שנחשף לאורך השנים, ברור שלא רק קיים קשר ביניהם, אלא שאפשר היה למנוע את אסון צור השני, אילו רק היו חוקרים כראוי את האסון הראשון. אהוד זקסנברג היה מ"פ הגזרה שבין הליטני לצור. צור נמצאת פה, זה כביש. כאן יש מחנה. אסון צור השני נחרט בזיכרונו לפרטי פרטים ולא עוזב אותו מאז. בניין אחד שהוא משמר הגבול, וכאן יש בניין שבק. הרכב שהתפרץ פנימה, התפרץ פה, דרך השער שנמצא פה, בא לפה, ובתוך החנייה יצר פה בור גדול ושחור. זה היה הפיצוץ, כאן, במקום הזה. רבע לשש בבוקר. אני ואילו זה אילו הערים היחידים. שמעתי אותו צועק, מה אתם נוסעים ככה כמו מטורפים? והוא ירה כמה עיריות, וזהו. פיצוץ אדיר. רואה מרחוק את הפטריה הענקית שמתרוממת. אבל אני דוהר לשם. כמה מטרים אחרי שער הכניסה לבסיס, בור עצום שממנו יוצאים עדיין עדי חום ואשן, ואני רואה מצד ימין בניין משמר הגבול ממוטט, ומצד שמאל בניין השבק, גם הוא. היי, מישהו צריך עזרה, מישהו תקוע, חבר'ה, אנחנו פה, אנחנו באנו לעזור, שום דבר, שקט נוראי. שיהיה שקט, אף מילה. תפסיקו את כל הדיבורים. השתיקו את כולם, בשביל לנסות לשמוע רעשים או דפיקות. האם יש מישהו למטה? השמיע הכל למטה. כבר לא שמעו כלום, ואז הבינו שצריך חלץ גופות. סיטואציה שאתה עומד ואתה המום מחוסר היכולת שלך להוציא מישהו חי מבין ההריסות האלה. אתה מתגלה באפסיותך. בלי ידע מוקדם, בלי כלים, שום דבר, לא היה כלום. היינו עם האצבעות שלנו, שאחרי חצי שעה כבר לא היה אצבעות. את ההריסות פינינו פנימה לתוך הבור הזה. המשכנו עם הפינוי עד שהשטח ממש היה ישר. ואז אמרו, אוקיי, פה עוצרים. מאז לא דיברנו על המקרה. אף אחד לא דיבר.
בפעם הראשונה מאז האסון הראשון שעלה צורך להיערך לפריצת מכונית תופת לתוך בסיס עלה רק 10 ימים לפני האסון השני, כשיותר מ-300 אמריקנים וצרפתים נהרגו בפיצוץ 2 משאיות תופת שפרצו לבסיסי הכוח הרב-לאומי בבירות. אז החליט הרמטכ"ל משה לוי שיש להיערך גם לאפשרות כזאת. אבל זה לא הספיק. ואני לא זוכר שהייתה איזושהי התייחסות לזה שיהיה פיגוע שמכונית תופת תיכנס פנימה. היינו צריכים לשמור על עצמנו מכל הכיוונים. אני לא זוכר התראות על מכוניות תופת. לא. 24 שעות לאחר האסון בצור, מגיעה ועדת החקירה שמינה הרמטכ"ל לחקור את שרשרת האירועים. לראש הוועדה, אלוף אמנון רשף. לאלוף אמנון רשף, שמונה לחקור את אסון צור השני, ניתן שבוע להגיש מסקנות. הוא בדק את המוכנות לפיגוע מבחינה מודיעינית ומבחינת ההנחיות ויישומן. מאז הוא נמנע מלדבר על כך בפומבי. הוא עושה זאת עכשיו בפעם הראשונה. מסתבר שבשותת מודע היה האיום הזה של מכונית תופת. לא מצאנו לזה ביטוי מעשי בפקודות. בדרך המובילה למה שהיה פעם בסיס משמר הגבול בצור, הונחו שוב קוביות בטון. הייתה הנחיה של הרמטכ"ל דאז, מוישה לוי, להציב מחסום הקלטון בכניסה למחנות. המחסום שהוצב, הוצב בצורה לא מקצועית. הוא לא היה בטונדות, לא היה שום דבר. פינו את הבטונדות יום יומיים לפני זה. לא עשו אותם כמו שצריך. ושאר למקום הזה זה היה איזה חבל או משהו, זה לא היה איזה משהו שאי אפשר לעבור אותו. מה עוד שכל המבנה מסביב פרוץ לגמרי. האם יש קשר בין אסון צור הראשון לאסון צור השני? שני אירועים כמעט זהים, בהפרש של שנה, אותו מקום, תוצאה דומה. אחד מהדברים שהצבת עצמך בתחילת הדוח זה לבדוק את הקשר בין האירוע הראשון והשני, והמסקנה הייתה שאין קשר. כן, המסקנה הייתה שאין קשר, כן. וזה אחרי שנפגשתי עם זורע. האלוף מאיר זורע עמד בראש ועדת החקירה של האסון הראשון, שגם היא נמשכה רק שבוע אחד, וקבעה שמדובר בפיצוץ בלון גז. לכאורה, באמת אין קשר. היו מוכנסים בלוני גז לבניין מחוץ להוראות. שווה להתעכב עוד רגע אחד על אירועי השנה שחלפה עד הפגישה של רשף וזורע. כי במהלכה כבר הצטברו ראיות כבדות משקל לכך שגם האסון הראשון נגרם ממכונית תופת נהוגה בידי מתאבד. כשאנחנו ממשיכים לחקור, מסתבר לנו שיש חייל שאומר, אני שמעתי מכונית ברייס. לפני שנתיים, בסרט של העיתונאי ישראל רוזנר, ששודר בכאן 11, דיבר לראשונה שופט יצחק דר, שחקר גם הוא את האסון הראשון מטעם המשטרה, זמן קצר אחרי האירוע. הוא הגיע למסקנה שונה מזו של זורע. מדובר בפיגוע. מסקנותיו נגנזו. יוצא ללבנון, הוא מגיע לבית חולים בצור, שם מאושפזים שני לבנונים שנפגעו כשהיו מחוץ לבניין בזמן הפיצוץ. מגיעה מולם פז'ו 504. והפז'ו הזאת נכנסת לתוך הבניין פנימה, ואז יוצאת להבה גדולה, והם שניהם נכווים. ואנחנו מוציאים בבניין מנוע של פז'ו 504. זה קשה לך לקבל את המחשבה שהוסתר ממך אולי מידע. חורה לי וכואב לי שאנשים במקום כזה או אחר תייחו, רימו, שיקרו. מפני שברגע שאתה מתחיל בתרבות שקר, אתה מאבד שליטה. לו היינו יודעים שאסון צור הראשון היה פיגוע, אז הייתי בודק האם הלקחים של אסון צור נלמדו, האם הם יושמו ואיפה היה הכשל. מי שהתריע עוד ביום האסון הראשון והמשיך לעקוב ולאסוף מידע לאורך כל השנים הוא צביקה בן דורי, שעמד אז בראש המחלקה לסיכול טרור בשב"כ. לי היה ברור אז, לא היום, 40 שנה, עם הכאב הזה, היה ברור שמשהו לא בסדר פה, זה לא סביר, זה לא נכון. הרעיון של פיצוץ גז נפחי נולד על ההריסות בין רפול ובין אברום.
אברהם שלום, אז ראש השבק ורפול רמטכ"ל, ומי שמינה את זורע לחקור את האירוע. שלושתם היו בפלמ"ח יחד, והיה איזושהי תחושה שאנחנו נעשה טוב לעם ישראל אם נחליט שזה היה משמיים, תאונה, משהו אקראי, לא מחדל. עכשיו, ברגע שאתה ארגון שלם, שהוא אמון על סיכול טרור, אומר זה לא טרור, אז אני לא מחפש את אלה שעשו אותם. ואם אתה לא מחפש? אז הם, לא, אז הם ממשיכים לעשות. במשך השנים הצטבר עוד ועוד מידע שהצביע תמיד על אותה מסקנה. האסון הראשון היה פיגוע. היה גם חלקי גופה שעשו בדיקות DNA, ונמצא שזה לא שייך לאף אחד מהנפגעים. זאת אומרת, אלמוני. אז יש פיג'ו, מנוע, ויש חלקי גופה. בחודש שעבר צוינו 40 שנה לאסון צור הראשון, ופורסמה הודעה משותפת לשבק צהל והמשטרה, ולפיה יוקם צוות בדיקה משותף שיבחן מחדש מידע חדש על נסיבות אסון צור הראשון. זה קרה אחרי לחץ כבד מצד משפחות החללים שדרשו הכרה ביקיריהן כנפגעי פעולות איבה. לא מדובר פה בתאונה מצערת. הם נהרגו בפיגוע, בשליחות המדינה. וזה מה שחשוב לנו. שהמוות שלהם היה מוות הירואי. הם נהרגו כגיבורים. זה מה שנותר מבניין הממשל בצור. היום לבוא ולהגיד, לאור מידע חדש, לאור אמצעים טכנולוגיים חדשים, זה נוסחה שאומרת, חבר'ה, ניתן שכפץ לעבר, ואיכשהו נוציא את האוויר. אבל יש מידע כל כך מפורט. אתה יודע מה, לא אמרתי את זה קודם. מידע מדויק, מה היה בתוך המכונית. 200 קילוגרם חומר נפץ ושבעה מוקשים והמנגנון פיצוץ. שנים אמרו לי, כשהייתי מעלה את העניין, אני מדבר איתך ל-40 שנה, ולא שתקתי בחוגים הפנימיים. צביקה, אתה פוגע באלמנות. ואני שאלתי אותם, היא לא רוצה לדעת איך הוא נהרג, מה קרה שם? זה פגיעה במשפחות. שלום. שלום, אודליה. אני אודליה, נעים מאוד. נעים מאוד. נעים מאוד. שמעתי הרבה עלייך. כן. תודה שבאת. אודליה מובילה את מאבקן של משפחות האסון הראשון. אביה היה לוחם מג"ב ונפצע קשה באסון. הוא נפטר בשנה שעברה. אני מסתכלת עליו, אתה דומה לו. אתם דומים? קצת, כן. הוא יותר יפה. כל אחד זכה במשהו. נשאר צעיר. גבי איבד את אחיו באסון השני, ובמשך שנים לא העז לדבר על האפשרות שהוסתר מידע שהיה יכול למנוע את מות אחיו. הוא הזמין את אודליה לביתו כדי לדון באפשרות לאחד את מאבקי המשפחות. הנושא הזה כבר 40 שנה בוער, גם בקרבך ובקרבנו. הזמנו אותך לאחד את שני האסונות, שבאמת אולי בסופו של דבר ייכנס למודעות של קובעי המדיניות. ייתכן שיכלו לפחות לנקוט באמצעים יותר טובים. אתה אומר בעצם שהאסון הזה יכול היה להימנע. אם האסון הראשון היה מוכר כפיגוע, היו מתבצעות פעולות מנע לאסון השני. תראה, יש פה שאלה אחת בסיסית. האם היה פה מעשה כיסוי? או משהו שהוא תמים. אין לי תשובה, אבל אני עדיין לא משתחרר מהידיעה שהיו גורמים בשטח שעלו על איזשהן עובדות שהם הסתירו אותן. זה הכי קשה לך לקבל. אם זה קשה לי, כן. אם זה קשה לי. למה הועדפה בזמנו הגרסה החלקית, המתייחת, על פני האמת הקשה והמורכבת? אולי כי ככה זה עובד תמיד. אולי כי איש לא משער שהסתרה הקטנה תוביל למחדל נוסף. אבל היום, אחרי 40 שנה, הגיע הזמן לחקירה מחודשת שתחשוף את הקשר בין אסון צור הראשון לשני. האמת שתתגלה חשובה לא רק לחיילים שהיו באסונות ההם, אלא גם, או בעיקר, לחיילים שמשרתים היום.